שקט. עץ, איך זה להיות עץ? אתה בוודאי מתלוצץ, אמר העץ. לא ולא, אמרתי. ברצינות גמורה. זה טוב או רע? רע, אמר העץ. מדוע? ולא אכפת לך שאתה תקוע כל השבוע? עיניי תקוע, ואני הרי נטוע. ולא מתחשק לך לפעמים ללכת לבקר חברים, או לראות מה נשמע במקומות אחרים? אין לי כל צורך ללמוד ולנוע. ציפורים משמחות לי באופן גבוה. חברים לי נושקים לטפת הרוח. ולנגד עיניי כל האוכל בטוח. ובלילה כשכולם ישנים אז מה? בלילה אני מאזין לדממה ושומע איך נושמת האדמה, איך פירות מבשילים, איך יורדים הצללים, ובתוך ענפיי יש לי גוזלים ואני שומר על שנתם. אני אוהב אותך עץ, אמרתי, והלכתי על גנאי, ונתתי לי עץ מול חלני.